החיים זה לא דיסנילנד. החיים לא קלים, רבי יוסף. החיים לא פשוטים. התורה מלמדת שאדם נולד לעולם, הוא גם נפטר מן העולם. וההבדל בין מי שנולד למי שנפטר לא הבדל גדול. אומרת הגמרא, לא מצאתי הבדל בין תינוק לבין זקן. מה תינוק, מה זקן? מה זקן, מה תינוק? זה צריך טיטולים, גם זה צריך טיטולים. זה צריך מטרנה, גם זה צריך מטרנה. זה צריך שיאכילו אותו, גם זה צריך שיאכילו אותו. זה צריך מקלחת, גם זה צריך מקלחת. זה צריך שיעשו אותו, גם זה צריך שיעשו אותו. זה צריך רופא, גם זה צריך רופא. זה צריך שירימו אותו שהוא נופל, גם זה צריך שירימו אותו שהוא נופל. אין הבדל בין תינוק לזקן. אבל התורה מלמדת לנו משהו ממש יפה. יש הבדל אחד בין תינוק לבין זקן. יותר נכון, שלושה הבדלים. כשתינוק נולד, ידיו סגורות. פניו מתוחות וקולו בכייה. הפנים שלו מתוחות, ידיים סגורות, והקול שלו בוכה. אדם שנפטר, זקן, נפטר. ידיו פתוחות, פניו רכות, וקולו דממה. רוצה הגמרא ללמד אותנו, שאדם נולד מן העולם, רוצה להגיד לך, באתי, נראה לך שאני הולך, הכבאתי משהו, אין פה כלום. תכף אני אפתח את הידיים, תבין, אין כלום. באתי בלי כלום. ובאתי לפה עם סימן של כוח. בעולם הזה כדי לשרוד צריך הרבה כוח. תזכרו את זה. מי שאין לו כוח, לא יודע לשרוד. בסוף או שהוא ימות, או שהוא ירוג את עצמו. אבל הוא ימות מהר. תינוק שנולד לעולם נולד עם ידיים סגורות. הוא עושה סימן של כוח, של אגרוף. כשאתה רוצה להרביץ למישהו, מה אתה אומר? אני ארביץ אותו, אני אעשה לו כוח. ילד בא לעולם יודע, אני צריך הרבה כוח לשרוד את העולם הזה. ובזמן שאני צריך הרבה כוח לשרוד, אני בטח גם נבכה, בגלל זה הוא בוכה. כי העולם הזה כולו, באנו לפה להרבה ניסיונות, הרבה דמעות. והפנים מתוחות, כי העולם הזה כולו מתוח. אתה רק יוצא לעבודה בבוקר, אתה מתעורר, אתה מתעורר למתח. אתה עומד בפקקים, יש לך מתח. אתה חוזר הביתה, יש לך מתח. טלפון היום מאשתך, אתה מתוח. מה? זה מתח. אתה כל היום מתוח. מי שלא מבין שהוא נולד לעולם, שצריך הרבה כוח, הישרדות, חזק להיות, עם אמונה לחיות. החיים הם מתוחים, החיים הם יש בהם דמעות, מסעות, בכי. הוא לא ישרוד את העולם. ילד שנולד לעולם בא להגיד לכולם, באתי לפה ותלמדו אותי. מי זה החכם? מי הוא החכם? הרואה את הנולד. זה אחד הפירושים למשנה הזו. מי הוא החכם? הדירוש. הרואה את הנולד. תסתכל את הנולד איך הוא נולד. תבין מה הוא צריך לחיים. תלמד אותו לשרוד. תלמד אותו להיות. תלמד אותו להתמודד. תלמד אותו לחוות חוויות ולעבור אותם. תלמד אותו במתח שלך. תחזיק באמונה. בכאב שלך. תבכה לקדוש ברוך הוא. גם אם אתה בוכה, אין דבר, זה יעבור, יהיה יותר טוב. מי הוא החכם? הרואה את הנולד. אתה צריך ללמד את הבן שלך כל היום. תורה! כי מה יש בתורה? הישרדות, אמונה, ביטחון, דרך ארץ, אהבת השם, תפילה. זה תינוק עושה את זה שהוא נולד. זקן שנפטר, מה קורה לו? מה ידיו? פתוחות! אני הולך מכאן, זהו. זהו. איך אומרים אצלנו? אני מרים ידיים. אף אחד לא מרים ידיים ככה. כולם מרים ידיים ככה. אני הרמתי ידיים. אני סיימתי את שלי פה. אין לי יותר במה להילחם. אני נלחמתי במה שנלחמתי, וזהו. ידיו פתוחות. לא לקחתי כלום גם. פניו רכות. אין יותר מתח. וקולו דממה. אני יותר נמה לבכות. עכשיו הנשמה שלי כבר תתן לי בחשבון, תבכה, תצרח. תצחק, זה כבר בעקבות ה-70 שנה, 80 שנה שעברתי כאן.